דוד, תודה. אנחנו מיד עוברים לתוכנית עצמה. אני רוצה להגיד שני משפטים לפני זה על מרכזי הגנה. כשהתחלנו לעשות את שאני לקחתי על עצמי לפני כ-3 שנים לנהל מכון חרוב, התחלנו לתכנן את הכנסים של מרכזי הגנה שאני מעורב בהם לפחות, הייתה לנו דילמה בהתחלה עד כמה הכנס צריך לעסוק בשיווק המרכז, או עד כמה הכנס צריך להציג את העבודה שנעשית במרכז. אני חושב שהעניין של שיווק המרכז כבר די מאחורינו, והעובדה שמרכזי הגנה הם כלי נכון, הם כלי שצריך לעשות בו שימוש, הולך וגובר, היא כבר עובדה שהיא בעצם נחלת הכל, וחשוב לעשות את זה, ובסופו של דבר, המטרה המרכזית שלהם, שמצדיקה את קיומם, היא הפחתת הטראומה המשנית של ילדים, כלומר, לוודא שהילד שכבר נפגע חס וחלילה פעם אחת, שכל התהליך שמתבצע אחרי זה, יתבצע בצורה שתמעיט את הפגיעה המשנית או את הקורבנות המשנית של אותו ילד. אבל מרכזי הגנה הם עוד משהו, ואני חייב להגיד על זה מילה. אני חושב שהם הדוגמה הטובה ביותר, ואני חושב שאני די מכיר את המציאות של השירותים החברתיים בישראל, אני חושב שהם הדוגמה הטובה ביותר לשיתוף פעולה בין מקצועי, בין משרדי, בשירות פעיל שניתן. זאת אומרת, כולם מדברים על הצורך לשתף, אבל פה אנחנו רואים שירות שמתחיל משני אגפים ושני שירותים במשרד הרווחה, הן השירות לחקירת ילדים באגף התקון, והן העובדים סוציאליים לחוק נוער, שירות ילד ונוער באגף לשירותים אישיים חברתיים, ממשיך דרך המשטרה שבשנים האחרונות הולכת והופכת להיות שותפת אמת מרכזית, ויאמר הרבה לזכותו, הן של איציק אלמוג והן של קודמיו בתפקיד, שהם הבינו את החשיבות גם המשטרתית, החקירתית, אבל בעיקר החשיבות החברתית של מרכזי הגנה. אבל זה ממשיך משם לפרקליטות המדינה, שהיא שותפה מלאה, וממשיך משם למשרד הבריאות שטרם מוזכר פה וצריך להיות מוזכר, שהוא שותף מלא במרכזי הגנה והרופאים שנמצאים במרכזי הגנה, ומשם הלאה לשותפים רבים נוספים. וזה באמת תמונה של צוות שהוא רב מקצועי. אם אתם מחפשים צוות רב מקצועי שעובד סביב הילד ומנסה לעזור לילד נפגע התעללות בצורה המיטבית ביותר, אז זאת הדוגמה. צריך להגיד גם תודה לפני שאני עובר לנושאים עצמם לעוד שני גורמים ולאדם אחד. המרכזים לא מופעלים בחלל הריק. הם לא פועלים על ידי, לצערי, הם לא פועלים על ידי משרד הרווחה, יש להם עמותה או גוף מפעיל, ביניום בחו"ל. חנה שואלת איפה ביניום, אז אני אומר. אבל פעם באה נגיד לא לצאת לחופש. אבל 3 מבין 4 המרכזים מופעלים על ידי עמותת אפשר, ועמותת אפשר תפעיל גם את המרכז שיפתח, לא בעוד חודשים, אלא יש תאריך, 21 ליולי, ואמרו לי שדייוויד ברוזה בא לשיר שם בטקס פתיחה. אז ב-21 ליולי ב-12 בנצרת נפתח המרכז הבא, גם גברת לין שוסרמן וגם דיוויד ברוזה מגיעים, וגם הוא יופעל על ידי עמותת אפשר, וגם המרכז באשקלון יופעל על ידי עמותת אפשר, וחנה אומרת שכולם מוזמנים להגיע, ב-21 ליולי ב-12 אנחנו גם נשלח לכם הזמנות, נדאג שישלחו, והמרכז הרפואי תל השומר, שמפעיל את בית לין בתל השומר, וגם לא מגיעה תודה, גם לא וגם לעמותת אפשר, על ההפעלה המתמשכת. ולבסוף, מילה תודה אישית, הוא לא נמצא פה היום, אבל עדיין מגיעה לו מילה תודה אישית, זה למי שדחף את ההקמה של מרכזי הגנה, ועמד בראש ועדת ההיגוי המשותפת של מרכזי הגנה, לאורך הרבה שנים, ויוצא לגמלאות בעוד אנו מדברים, נמצא באיזשהו תהליך של חפיפה ויציאה לגמלאות, למר מוטי וינטר, שלמי שלא יודע, אחרי הרבה שנים יוצא לגמלאות ממשרד הרווחה, אבל למוטי היה תפקיד קריטי בהקמה של מרכזי הגנה, בדחיפה שלהם, ואין לי ספק שאנחנו עוד נראה אותו גם בנצרת ב-21 ליולי וגם במקומות אחרים. אז עם כל התודות האלה אני רוצה לעבור ובזמן לתוכנית עצמה. מה שמייחד את התוכנית של הכנס היום, ש3 מרכזים לקחו על עצמם כל אחד להוביל מושב ולנהל אותו. והמושב הראשון הוא יוזמה של, או הרעיון והמחקר והנתונים שאתם תכף תראו תחת הכותרת של סיפור אמנון ותמר ועל הפגיעה המינית בין אחים, שהיא סוגיה שאני מבין שהמרכזים נחשפים אליה יותר ויותר, והיא סוגיה שלא נמצאת בפרונט או בחזית של העיסוק המחקרי ולצערי הרב גם לא המקצועי. היא סוגיה שהובאה לפתחי, אני חושב, לפני מספר חודשים על ידי שוש תורג'מן, שאספה מספר נתונים ושושי מנהלת בית לין בירושלים,
ואני ניצלתי את ההזדמנות וחיברתי אותה לדוקטור דפנה טנר, ומי שלא מכיר את דפנה כדאי לו להכיר אותה. דפנה חזרה משנת פוסט-דוקטורט אצל דיוויד פינקלהור, שהוא אחד המומחים המובילים בעולם בתחום פגיעות מיניות, ומגיע ארצה וייתן הרצאה ביום שלישי הבא. והחיבור של דפנה ושוש הוא בעצם הכותרת של ההרצאה, כי זה החיבור במידה רבה בין הפרקטיקה לבין התיאוריה, בין המחקר לבין מי שעוסק בשטח, ואני מאוד שמח, הם אפילו התלבשו באותם צבעים ראיתי היום, אני מאוד שמח להזמין את שוש ודפנה להרצאת הפתיחה. תודה רבה לכולכם. אז שוש ואני מגיעות משני עולמות משותפים ונבדלים. היא מעולם הניהול והטיפול ואני מעולם המחקר. והמאחד בינינו הוא רצון משותף לתת נראות מדעית, מקצועית וציבורית לתופעה שבשטח היא זורקת ועל פני השטח מושתקת, פגיעה מינית בין אחים. ומסתבר שככל שאנשי מקצוע בארץ ובעולם מתמודדים באופן כמעט יומיומי בצורך לטפל במשפחות בהן התבצעה פגיעה מינית בין אחים וזקוקים לשם כך לידע מעמיק עשיר ומהימן, כך מפנה להם הספרות המחקרית עורף שמתבטא במיעוט מחקרים ובהתבוננות שטחית וגלה על הנושא. מטרת המחקר שאנחנו מתחילות לעשות, המטרה שלו היא להבין, לתאר ולהציע דרכי התערבות בתופעה הקשה והמטלטלת הזאת שמקרינה על כל כך הרבה מעגלים חברתיים ושכמוה כמו פיגוע המוני. אנחנו עומדות לפרוס בפניכם את הסוגיה של פגיעה מינית בין אחים ולעשות את זה משלוש זוויות. הזווית הראשונה היא הזווית התיאורטית והמחקרית שבה אני אציג את האופן שבו משתקפת התופעה בהתאם למחקרים בתחום. הזווית השנייה היא הזווית של הפרקטיקה בשטח, שבה שוש תציג את ההתמודדות בטיפול בתופעה באמצעות הצגת ממצאים מתוך סקירה של 46 תיקים של משפחות שבהן התבצעה פגיעה מינית בין אחים ושטופלו בשנת 2013 בידי מרכז ההגנה בית לין בירושלים. והזווית השלישית היא זאת של הפולק סייקולוגי, של פסיכולוגיית ההמונים. ניסינו לחשוב ביחד מה ההנחות ומה המחשבות ומה השאלות שיש לאנשים בכלל על התופעה הזאת. איזה נורמות יש לגבי זה? מה יהיו כותרות בעיתונים ומה ידברו על זה אחר כך בפייסבוק? ואנחנו חושבות שהשאלות האלה עולות לא רק אצל הקהל הרחב, אלא גם אצל אנשי מקצוע. עכשיו, אפשר להתייחס לשאלות האלה כלא פוליטיקלי קורקט ולהניח אותן בצד, אבל השאלות האלה לא נעלמות, ואנחנו חושבות שצריך לתת תשובה מהימנה ומעמיקה ועשירה לסוגיות הללו. אז הסוגיה הראשונה שאנחנו רוצות להעלות היא ההגדרה ומימדי התופעה, והשאלה שעולה היא, נו, כמה כאלה כבר יכולים להיות. אז קודם כל קצת על ההגדרה. פגיעה מינית בילדים בכלל מוגדרת כפעילות מינית שמבוצעת בילד כאשר הילד אינו במצב שבו הוא יכול או מוכן להסכים לה. היא מתייחסת הן למעשים מיניים שכוללים מגע והן לאלו שאינם כוללים מגע ושכרוכים בסיפוק מיני של מבוגר או קטין הבוגר באופן עיקר מהילד הנפגע. המעשים המיניים כוללים מגע או ליטוף של איברי מין, מגע אוראלי, חדירה אנלית או גניטלית, ניצול מיני של הילד למטרות רווח, מציצנות, חשיפה לתכנים מיניים ודיבור מיני מפורש. פגיעה מינית בין אחים מוגדרת כרצף של התנהגויות מיניות שלא משתייכות לקטגוריה של סקרנות מותאמת שלב התפתחותי ושמתקיימות בין שני אחים או יותר מאותה משפחה. יש כמה קריטריונים שאמורים לעזור לנו להבחין ולהבדיל בין התנהגות מינית לפגיעה מינית, והם כוללים את הפרש הגילאים בין הפוגע לנפגע, ככל שההפרש גדול יותר כך הסיכוי גדול יותר לכך שמדובר בפגיעה ולא בהתנהגות מינית לא הולמת. הקריטריון השני הוא סוג ההתנהגות המינית, השכיחות שלה, כמה זמן היא נמשכת ועד כמה היא מתאימה או לא מתאימה לשלב התפתחותי. קריטריון נוסף היא המוטיבציה לפגיעה, האם מדובר בסקרנות או האם מדובר ברצון לנצל או לספק צרכים מיניים.
קריטריון נוסף עם מידת ההדדיות ביחסים, וזה מושג מאוד טריקי ואנחנו נתייחס אליו בהמשך הדברים. עד כמה מדובר ביחסים הדדיים, או עד כמה מדובר ביחסים חד צדדיים. ויחד עם כל ההגדרות האלה, אנחנו רוצות לציין שאין בנמצא הגדרה אוניברסלית למהי פגיעה מינית בין אחים. עכשיו, המחקרים מראים לנו שפגיעה מינית בין אחים היא סוג הפגיעה השכיח ביותר מבין הפגיעות בתוך המשפחה. זאת גם הפגיעה הממושכת ביותר, וזו גם הפגיעה שמאופיינת בהכי הרבה תת-דיווח. ייתכן שבשל הנטייה המוטעת לזהות את הפגיעה הזאת כמשחק או כהתנסות מינית נורמטיבית. פינקלור ועמיתיו, לדוגמה, מצאו כי 15% מהנשים ו10% מגברים במדגם של כמעט 800 תלמידי קולג' בארצות הברית דיווחו כי חוו סוג כלשהו של חוויה מינית עם אחים. בישראל, במחקר של איזיקוביץ' ולב ויזה מ-2013, שנעשה בקרב מדגם מייצג של בני נוער בגילאים 12, 14 ו-16, נמצא כי 8% מהילדים שדיווחו על פגיעה מינית, דיווחו על פגיעה מינית מאחים. נתון אחרון, נתוני השנתון של המועצה לשלום ילד מ-2013, נמצא כ-5% מכלל הילדים שהועבר לגבם דיווח לעובד סוציאלי לחוק נוער בשל חשד להתעללות, הזנחה או סיכון, דיווחו כי הם נפגעו מאח או אחות, אבל לא נעשתה הבחנה בין סוגי הפגיעות. טוב, אנחנו נעשה את זה בשילוב, כמו שדפנה אמרה, בין הפרקטיקה לתיאוריה. משנת 2007 חלה חובת דיווח על פגיעה מינית בין אחים, גם אם הוא קטין, בתוך המשפחה. אתה בסדר. ולמעשה, אנחנו באמת, כל הנושא הזה עלה וצף, מאחר במרכז הגנה בירושלים, היו לנו לא מעט דיווחים על פגיעות מיניות בין אחים. אני לא צריכה לספר לכם כמה זה מסובך, כמה זה מורכב. ברמה האישית אני יכולה לומר שאלה המקרים הכי מורכבים. כשמשפחה מגיעה למרכז, במשפחה יש להם בן פוגע או בת פוגע, וילדים נפגעים. בשנת 2013 היו לנו 46 משפחות שהגיעו למרכז ההגנה. אני יכולה להגיד לכם שב-2014 אנחנו עד מאי שנה זאת כבר עם 23 משפחות של פגיעות מיניות בין אחים. מתוך אותן משפחות שהגיעו, ואני אתייחס אגב לנתונים, כל ההתייחסות שלי תהיה רק לגבי אותן משפחות שהגיעו למרכז ההגנה, עם המאפיינים המשפחתיים, המאפיינים של הילדים הנפגעים והפוגעים, החשיפה וכו', ושוב חשוב לי להדגיש שהנתונים מתייחסים רק למשפחות שהגיעו למרכז, אם כי במאמר מוסגר אני יכולה להגיד לכם שזה די דומה לתיאוריה המועטה שנמצאת. אז הגיעו 46 משפחות, מתוכם 58 ילדים נפגעים ו-15 ילדים פוגעים. מרכז ההגנה רואה ילדים פוגעים עד גיל האחריות הפלילית שהוא גיל 12. מעל לגיל 12, אותם ילדים פוגעים נחקרו או ביחידה לחקירות ילדים עד גיל 14 ומעבר לכך בתחנת המשטרה. מרבית הפוגעים היו בנים, למעט שתי בנות שהיו מתחת לגיל 12, וקשה קצת להגדיר ילדות פוגעות, אלא התנהגות מינית לא תואמת גיל, אבל מרבית הפוגעים היו בנים. מבחינת הנפגעים, אז היה פילוח של 43 בנות ו-15 בנים באותה קטגוריה. הגילאים שלהם בעצם היו מרבית הילדים, 33 ילדים מגילאי 5 עד 10, אחר כך 10 עד 14, היו לנו 9 נערות מתבגרות עד גיל 18, ועד גיל 5 היו 7 ילדים. אז יש פה בעצם פרבולה כזאת, שבאמת מרבית הילדים 5 עד 10. קשה לראות ילדים נפגעים מינית בכלל ובתוך המשפחה. מבחינת הפוגעים, כמו שאמרתי, הגיעו למרכז 15 ילדים. שוב, בתהליך הזה אנחנו רואים קודם כל את הנפגעים ואחר כך את הפוגעים, עושים הערכה וכו'. לגבי התהליך אני אסביר קצת יותר מאוחר. מעל גיל 18 היו לנו 9 אחים פוגעים, שבכל המקרים האלה ההליך היה הליך פלילי. עכשיו יותר מאוחר יהיה פאנל שיתייחס להליך המשפטי ועליו אני לא ארחיב. אני רוצה להתחיל להקריא ציטוט.
מתוך מחקר שעשיתי לפני מספר שנים שעסק בנשים נפגעות גילוי עריות, וזה ציטוט של אישה שנפגעה בילדותה מאחרים. אני הייתי בת 11 וחצי. אח שלי ביקש ממני איזו עזרה מבחינתי. יכולתי לעזור לו ושיתפתי עם זה פעולה. הוא גם היה אח שלי הגדול, לא הייתה לי בעיה. חשוב כמובן לציין, זה לא בכפייה, ממש לא הכיוון. להפך, זה יותר יחסי מרותים כבר, או יחסי סמכות, משהו כזה. הדבר היחיד שהבטיח לי שאני לא יכולה לדבר על זה, ובתמורה קיבלתי קקטוס, משהו שהוא גידל באיזה חממה בחצר. אני הייתי בת 11 וחצי והוא היה בת 17 וחצי. ובעצם מה שהוא ניסה להבין זה, אוקיי, עכשיו מה אני עושה עם החברות שלי? זה לא שהוא ניסה באמת לעשות לי משהו רע. זה לא שזה בא מרוע, הוא גם לא בן אדם רע אח שלי. ואני סך הכל אוהבת אותו עד היום. ובתכלס, מה שהוא ניסה להבין זה איך מכניסים את זה. איך זה עובד באמת. ואני בסך הכל הייתי הבן אדם שבסך הכל יש לו מבנה דומה ואפשר לבדוק עליו את זה. וזהו. אנחנו חושבות שהציטוט הזה משקף היטב היבטים מתוך הדינמיקה של הפגיעה, כולל את המוטיבציה לפגוע, את המאפיינים של הפוגע, את המאפיינים של הנפגעת, ואת האופן שבו הכי חשוב, אני חושבת, הפגיעה הזאת מתפרשת ומובנית על ידה. ואפשר לראות את זה בכמה רבדים. אפשר לראות את הרובד הסמוי שמתייחסת אליו כאילו בהינף יד, שזה אני הייתי בת 11 וחצי והוא היה בן 17 וחצי. אחר כך היא נסוגה מזה ומנרמלת את היחסים האלה. זה היה רק ניסיון, התנסות, הוא לא עשה בסך הכל מעשה רע. ויש ניגוד נורא גדול בין שתי האמירות האלה, בין הפער נורא נורא גדול של הגילאים, לבין האמירה הנוספת שלה על כך שהיה איזשהו מימד, נניח בין סמכות להדדיות של היחסים האלה. ומה שעוד אנחנו חושבות, שמה שהיא אומרת, מהווה איזשהו הדהוד לציפייה חברתית מאוד מאוד בעייתית של ניסיון לנרמל את זה, וזה מה שהיא עושה. היא מנסה לנרמל או להמעיט בפגיעה הזאת. עכשיו, בשלב מאוחר יותר של הרעיון, היא מדברת על האופן שבו, ואני אקריא את זה, מאוחר יותר על האופן שבו הפגיעה משפיעה על חייה, וההשפעות הן קשות, קשות ביותר. עכשיו, הספרות מתייחסת בגדול לשני סוגים מרכזיים של דינמיקה של פגיעה מינית בין אחים. סוג אחד זה מקרים שבהם יש כפייה וכוח, ויש הבחנה מאוד ברורה בין פוגע לנפגע, וסוג שני שזה משחקים בין אחים שנבנים כתהליך הדדי, הדרגתי, שמאופיין בהתחלה בהדדיות, אלא שבשלב מסוים חלה הסלמה ביחסים, אח אחד מנסה לסגת מהם או להתנגד או להפסיק, והאח השני כופה עליו להמשיך ביחסים תוך הפעלת איומים, לחץ, כוח פיזי, מניפולציות וכדומה. במחקר של קרלסון, כמעט מחצית מהנבדקים דיווחו, שנפגעו מאחים דיווחו על התעצמות חומרת המעשים המיניים לאורך זמן. בנוסף, יש חוקרים שמבחינים בין גילוי עריות שכולל התעללות, לבין גילוי עריות שלא כולל התעללות. גילוי עריות שלא מוגדר בו צד מתעלל התקיים לרוב כשהאחים הם בגיל דומה, ואני אומרת לרוב, כן, כי זו הסטטיסטיקה. בפועל, מי כמוכם יודעים שמגיע גיוון גדול של מקרים ושלכל מקרה צריך להתייחס באופן אינדיבידואלי. אבל מה שהסטטיסטיקה אומרת זה שגילוי עריות שלא מוגדר בו צד מתעלל זה כאשר האחים בגיל דומה, כשיש הסכמה הדדית, הנאה הדדית, וכשהוא מסתיים לפרק זמן קצר. שכן מוגדר צד מתעלל, הפגיעה מאופיינת בכוח, סדיזם, ניצול, כפייה, איומים ושילוב עם התעללות פיזית או נפשית. וכאן אני חוזרת ומזכירה עד כמה אנחנו צריכים להתייחס בזהירות למושגים כמו כפייה ולמושגים כמו הסכמה והדדיות. לא ברור אם השלב ההתפתחותי בו נמצאים הנפגעים אכן מאפשר להם להביע הסכמה, והאם אכן מדובר בהסכמה אמיתית. המרואיינת הייתה בת 11 וחצי, אח שלה היה בן 17 וחצי, זה אומר פערים אדירים בכוח וביכולת של קבלת החלטות. אנחנו באופן כללי מוצאות לנכון שהידע בספרות אודות הדינמיקות של פגיעות מיניות הוא לא מספק, הוא יותר מדי דיכוטומי. והמטרה שלנו במחקר שאנחנו רוצות לעשות הוא להתחקות אחר הסוגים השונים של פגיעות בין אחים ולנסות לייצר טיפולוגיה של דינמיקה של פגיעות ולראות איך
צריך להתייחס לכל סוג כזה בעת הטיפול. אז אם אני אתייחס ל-46 משפחות שהגיעו למרכז, אז באמת, כפי שדפנה ציינה, ראינו את טווח ושלל ההתנהגויות. חלק מהמקרים באמת אופיינו בהדדיות רבה. וזה אותם מקרים שבהם הפער הגילאי בין הפוגע לנפגע היה מאוד צעיר, ושניהם היו צעירים בגילאי 5, 6, 7, 8 ו-9, ראינו שהמעשים היו מעשים, נקרא להם מינורים, ליטוף, דשיקה, חיבוק, גיפוף, אחד מראה לשני וכולי. בגילאים, בגילאי ההתבגרות ובגילאים היותר מאוחרים, גם כשפער הגילאים היה יותר גדול, אבל גם אם היא הייתה בת 15, ואחר כך אני אקריא איזשהו קטע, והוא בן 16, אז המעשים היו קשים, ולרוב לובו באיומים, בכפייה, בסחיטה וכולי. עכשיו, זה נשמע נורא דיכוטומי, או-או. חלק מהמקרים התחילו כך בהדדיות ובחיבה ומציאת חום ואהבה, והסתיימו, והייתה איזושהי הסלמה בדרך, וזה הפך להיות משהו מאוד תוקפני ואגרסיבי, עד לכדי מעשה סדום ואונס. איפה זה קרה? לרוב, רוב האירועים האלה, רוב הפגיעות האלה התבצעו בבית של הפוגע, של הקורבן. הזמן הוא בדרך כלל שעות הלילה, שעות הלילה המאוחרות או לפנות בוקר, או מה שאנחנו קוראים שנץ בשבת, צהריים, ההורים נחים, ואז הילדים מחפשים נחמה. ובמקרים חריגים זה היה מחוץ לבית, על גג הבניין, בסמוך לדירת מגורים של המשפחה, שכנה צפתה, ראתה אח ואחות מאורטלים על הגג, אבל מרבית המקומות היו במסגרת המשפחתית, ההורית או בבית הסבא סבתא. הסוגיה הבאה היא המשפחות שבהן מתבצעות הפגיעות. אני רוצה להקריא שוב שני ציטוטים קצרים מאותו מחקר. הציטוט הראשון: גדלתי בבית של 11 חדרים, משפחה מאוד עמידה, לא עשירה בענק אבל די עמידה, הורים מאוד אינטליגנטיים, באמת שני אנשים שמדורם עם סוג של אנשים שנחשבים איכותיים. ואני מקריאה את הציטוט השני, שני הציטוטים מנשים שנפגעו מהחיים בילדותם. אני חושבת שהיינו ילדים בודדים. תמיד היה אצלנו משפט, המשפחה זה הדבר הכי חשוב. וזה היה נראה כאילו כל החיים מתרכזים שם או מתמקדים שם. זה היה הכי טבעי שגם זה יקרה שם. אף אחד מאיתנו לא קיבל חינוך מיני תקין. אני חושבת שזה לאחי היה חסר, שהיה צריך את זה. אני חושבת שהוא היה מאוד מגורי מינית בגיל הזה ולא התייחסו לזה. גם אני לא קיבלתי חינוך מיני מתאים. ואני חושבת שגם הוא ידע שמה שהוא עושה זה רע, ברגעים האלה שהרגשנו לבית, היו רגעים ריקים בבית שלא היה משהו. זה היה משהו שמילא את הזמן, זה היה משהו חי שמילא את הזמן. ובחרנו בשני הציטוטים האלה כי הם מסמלים עבורנו שתי פנים של הדינמיקה המשפחתית. מצד אחד, האמירה שזה יכול לקרות בכל משפחה, ושאין מאפיין סוציו-אקונומי אחיד. ולא סתם המרואיינת הראשונה מציגה את חזות הבית בדמות הבית המפואר וההורים המשכילים, כי היא מתנגחת עם התפיסה שלנו שזה יכול לקרות רק לאנשים אחרים, לא נורמליים. והציטוט השני עם זאת מדגים את זה שכדי שתתקיים פגיעה מינית צריכים להתקיים כמה תנאים שמכינים את הקרקע להתרחשות שלה, ואחד התנאים האלה הם מאפייני משפחה שבה מתבצע גילוי עריות בין אחים. וביניהם, כמו שראינו, אפשר להזכיר את החוויה העצומה של הלבדיות של בני המשפחה, את היעדר הנוכחות ההורית, את המחיקה של הצרכים המיניים של הילדים המתבגרים, ואת הצורך שהיא מתארת, את הצורך של האחים להישען זה על זה כדי לשרוד. ואכן העמדה המוצגת בספרות היא שהפגיעה מינית בין אחים צריך להסתכל כחלק מדינמיקה משפחתית פוגענית. כשהקשר בין האחים אי אפשר להסתכל עליו בנפרד לדינמיקה המשפחתית הפתולוגית בתוך המשפחה. במחקרים שבחנו מאפיינים משפחתיים במשפחות שבהן התבצעה מינית
פגיעה מינית בין אחים, נמצא כי הם התאפיינו בהיעדר הגנה, בהיעדר הכלה והיעדר פיקוח הורי, בנורמות פטריארכליות, בקושי להגיד ללחצים, בשיטות חינוך נוקשות ומענישות, בהזנחה, קונפליקטים ואלימות בין הורים או בין הורים לילדים. עוד דווח בהם על רמה גבוהה של שימוש בממכרים מצד ההורים ועל היעדר נוכחות רגשית של ההורים. רבים מהנפגעים במשפחות הללו נפגעו לא רק מידי אחרים, אלא גם מבני משפחה נוספים. ורבים מההורים, בהם תרחש גילוי עריות בין אחים במשפחה, נפגעו אף הם פגיעות מיניות בעבר. נספר לכם קצת על המאפיינים של המשפחות שהגיעו למרכז, וגם קצת לגבי המאפיינים של הילדים הנפגעים והפוגעים. אז מתוך 46 משפחות שהגיעו למרכז, 34 היו מוכרות בשירותי הרווחה. מחציתן על רקע של קשיים כלכליים, ומחצית מתוך אותם 34 על חוק נוער. אני יכולה להגיד לכם שכשעברתי על כל המשפחות, על כל התיקים שהגיעו למרכז, המילה שעברה כחוט השני לאורך כל המשפחות הייתה הזנחה. ולאו דווקא הזנחה סוציו-אקונומית, יכולה להיות, הייתה להיות גם הזנחה רגשית, הורים קרייריסטים עסוקים כל היום בקריירה, בעבודה שלהם, הילדים נמצאים לבד בבית, הילדים עסוקים בעצמם, ההורים, סליחה, עסוקים בעצמם, והיה פה סוג מסוים של הזנחה. שוב, אני לא רוצה שתיקחו כל נתון ותגידו, רגע, זה פרופיל של משפחה שבה תתקיים פגיעה מינית בין אחים, אבל לפעמים האקלים המשפחתי, כמו מצב סוציו-אקונומי, הורות מזניחה, מספר ילדים בבית לעומת מספר חדרים בבית, מרבית המשפחות היו למעלה משישה ילדים, כשבתשע משפחות היו למעלה מ10 ילדים. תיקחו את ה10 ילדים, שני חדרים צפופים, צפיפות דיור מאוד גדולה, זה אקלים שיכול להוות מצע לפגיעה. תחלואה נפשית. חלק מההורים, פסיכופתולוגיה, מחלות נפש, אלימות קשה של אחד ההורים כלפי האם. שוב, אני מדברת באחוזים יחסית די גבוהים. המאפיינים של הילדים הנפגעים, תראו, היה נורא קל לאפיין את הפרופיל של הפוגעים, ואני תכף אגיד למה. מבחינת הנפגעים ראינו את כל הנפגעים במרכז ההגנה. אז זה כאילו נראה, זה נשמע נורא פשטני, אבל לא ראו עליהם שהם נפגעו. הגיעו לרוב ילדות או ילדים נורא חמודים, יד רצו לפינת המחשב, שיחקו, כאילו לא נראה וגם לא דווח שהיה משהו חריג או יוצא דופן. וגם במאפיינים האישיותיים שלהם, רובם תוארו כילדים מאוד מרצים, מאוד שמחים, מאוד טובים. שום דבר בעצם חריג, למעט שתי מתבגרות שאחת מהן הייתה עם הפרעות אכילה קשות, והשנייה הייתה במרכז לגמילה מהתמכרות לסמים. שוב, חשיפה שהייתה מאוחרת יחסית, אבל באופן כללי הייתי אומרת, התיאור של הילדים הנפגעים היה תיאור מאוד נחמד במרכאות, לא יוצא דופן. זאת כמובן התיאור של הילדים הפוגעים. אז חלקם כמובן, כמו שעברתי, 15 נעברים במרכז ההגנה, אבל חלקם לא הגיע למרכז, ואנחנו בעצם הוטלנו על ידי ההורים שתיארו אותם, או על ידי המטפלים שתיתנו בהם. וזה יתחלק בעצם לשתי קטגוריות מרכזיות. אחת, זה באמת מאפיינים מאוד מוחצנים, אקסטרוברטיים, של הפרעות ADHD, וקשב וריכוז, וסף תסכול נמוך, וסף גירוי נמוך, ובעיות חברתיות, וחלקם גם מעורבים בפלילים, ונדליזם. מאוד נורא קל לזהות את הילד הפוגעני הבעייתי. מצד שני, היו כאלה, במחציתם כמעט, שתוארו במאפיינים מאוד אינטרוברטים, מאוד תלמידים טובים, מצליחים בלימודים, אומנם מופנמים, שקטים, קשיים חברתיים, דימוי עצמי נמוך, הוא בעצם הולך לבית הספר ולישיבה וחוזר הביתה ומסתגר בחדר מול המחשב. בעצם, תחשבו על אותה משפחה, אותו זוג הורים שבאמצע הלילה תופס את אותו עילוי בישיבה, במיטה עם הילדה, לא יכול להיות. מה שראינו לא הגיוני. קשה מאוד לעכל את הדבר הזה. וכמובן שיש מאפיינים שהם יכולים להיות גם וגם, אבל אלה שתי הקטגוריות המרכזיות של הילדים.
כשהפערים בין הנפגעים לפוגעים הממוצעים הם 4 שנים, בספרות מדובר על 4.5 שנים, וזה פער הגילאים של בין הקורבן לנפגע. הסוגיה הבאה שאנחנו רוצות להעלות היא נושאים שקשורים לחשיפת פגיעה מינית בין אחים. ואני ממשיכה ומקריאה עוד ציטוט מהמחקר. הושבתי אותם בחדר השינה שלהם, אני מדברת על ההורים שלה, על המיטה, והתחלתי לספר להם. והמשפט הראשון של אמא שלי היה, זה קורה גם אצל האריות והנמרים. זה קרה גם לי ואפילו יותר גרוע, עם מישהו זר. וכל מיני דברים שאת חלקם אני לא זוכרת, וכנראה גם לא רוצה את הכל לזכור, אבל את הדברים החשובים משם אני לא אשכח לעולם. זה היה מאוד קשה. פתאום אתה מתמודד עם זה שגם כשאתה כבר בא ושם את זה על השולחן, נותנים לך סתירה ואומרים לך שזה לא רציני בכלל. בסופו של דבר לקחתי את התיק שלי, לקחתי את הרגליים שלי והלכתי משם בטריקת דלת, כי הבנתי שאת המענה או את החיבוק שאני מצפה לו, את התמיכה שאני מצפה לה, אני לא אקבל משם. להפך, רק חטפתי בומבה בפנים. יש הרבה מאוד ספרות על המשמעות של חשיפה של פגיעה מיניות בתוך המשפחה בכלל. גורמים שונים מתועדים כגורמים מעכבי חשיפה, ביניהם חשש מניתוק צפוי מהפוגע, כשהפוגע הוא גם פוגע, אבל הוא גם בן משפחה, ולפעמים, כמו שראינו בציטוט הקודם, הוא בן משפחה שמהווה את מקור התמיכה היחידי. גורמים נוספים שמעכבים חשיפה, הוא חשש של הנפגעים מתגובות מנרמלות, לא מאמינות, שיפוטיות או מענישות מצד האנשים שהם חושפים בפניהם. תגובות שראינו, החששות שלהם הם לא רחוקים מהמציאות בחלק מהמקרים, כמו שראינו בציטוט. אבל מנגד עומדים גורמים מעודדי חשיפה, כגון חוסר יכולת לשאת את הסבל, חשש שהפוגע יפגע גם בבני משפחה נוספים, או תנאים סביבתיים שמאפשרים ריחוק מהפוגע. והשאלה ששוש ואני רוצות לשאול את עצמנו, זה מה ההיבטים הייחודיים שקשורים בחשיפה כשזה מגיע לאחים. אז קודם כל חשוב לזכור שבפגיעות מיניות בין אחים, שלא כמו פגיעות מיניות מצד דמויות בוגרות במשפחה, הרבה יותר קשה להבחין בין דמות הפוגע לדמות הנפגע, בייחוד כשהגילאים קרובים. לחברה ולקהילה הרבה יותר קל להגדיר מי הפוגע ומי הנפגע כשזה מבוגר וילד. כשמדובר באחים שהם במעמד משפחתי וחברתי דומה, ההבחנה הרבה יותר מורכבת. והספרות מתארת את החוויה הקשה של הורים כשהם נקראים בין הצורך להוציא את הילד הפוגע מהבית מצד אחד, לבין כעס על הנפגע על כך שאח שלו מוצא מהבית מצד שני. ואחת המרואיינות שלי תיארה את זה כמו, את הסיטואציה הזו שבה ההורים עומדים, כמו כאילו אתה מנסה להתכסות בשמיכה שהיא קצרה מדי. אז אתה מושך אותה לצד אחד, מכסה אותו, אבל אז הצד השני נשאר חשוף. אז אתה מושך אותה לצד שני, מכסה, אבל אז הצד הראשון נשאר חשוף. דילמה נורא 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 קשה ומורכבת שעומדת בפני הורים. ואכן במחקר של פינקל הור נמצא כי רק 12% מהנפגעים מינית מאחים חשפו את הפגיעה. וגם במחקרים אחרים מצאו שהמקרים בהם נפגעים מינית מאחים חושפים הם נדירים, ולרוב זה שהפוגע עוזב את הבית, זה מה שמביא לכך שהפגיעה מסתיימת בסופו של דבר. אני מניחה שלכל אנשי המקצוע ואנשים שעוסקים בתחום הזה יש איזושהי הבנה שלפעמים לילדים קשה מאוד לחשוף פגיעות מיניות מחוץ למשפחה, ובעיקר בתוך המשפחה. אני אקריא לכם איזשהו קטע קצר מדיאלוג של נערה שהגיעה למרכז ההגנה, שמסביר את המורכבות של כל נושא החשיפה והתגובה של הסביבה לחשיפה. נון בת 15, סיפרה שהכל התחיל כשבוע לאחר תחילת שנת הלימודים, ונמשך כחודשיים עד שסיפרה להורים.
מתארת שהייתה מתעוררת בלילה ורואה את אחיה בן ה-16 בחדר, הרגישה שנוגע בה, אבל חשבה שחולמת, לא האמינה שזה קורה. היא תיארה שישב על הברכיים ליד המיטה ומששת גופה מעל הבגדים. כשהייתה פוקחת עיניים, היה ממציא איזה תירוץ, מחפש את הנעליים או האייפוד ובורח מהחדר. בהמשך תיארה שזה היה קורה מספר פעמים בשבוע. היה נכנס בתחילת הלילה או לפנות בוקר, והייתה מתעוררת בתחושה של מגע בגופה. הרגישה כיפאון, הייתה מנותקת, חששה להתעורר והייתה עושה עצמה ישנה. מתארת שבאותה תקופה התקשתה להתרכז בלימודים, מחשבותיה היו סביב זה, התקשתה להסתובב בבית. חשה חשופה, גם בחדרה כששמעה צעדים, הייתה ממהרת לעטוף עצמה בבגדים או שמיכה, נבהלה מהקולות בבית. המפגש עם אחיה גרם לה לרתיעה, התקשתה להביט בו, תארה רעד ובחילה כשעבר לידה ונגע בה בטעות במרפק. נון התקשתה להימצא בנוכחותו וחיפשה כל תירוץ ואפשרות לצאת מהבית לחברות. חששה לספר להורים מאחר וחשבה שיאשימו אותה, סיפרה שהיא הילדה מקולקלת בבית, והוא הילד הטוב, הצדיק. סיפור כזה עלול להרוס את הדימוי שלו. היא מודעת לדימוי שלה בפני הוריה על כך שהיא מופקרת בעיניהם ויוצאת לבלות, לא שומרת על עצמה, ולכן נעדיפה לשתוק. אבל עם הזמן הבינה שאינה מסוגלת ושיפה את החברים הטובים שלה ששכנעו אותה לספר להורים. נון מביעה רגשות אשמה על כך שלא עצרה את זה כשזה התחיל, ומתארת שגם אביה בשיחתו איתה כעס וטען כלפיה שזאת אחת הסיבות שלא ניתן לסמוך עליה. הרגישה פגועה מהבעה הזו של אביה וחשה כי מגבים יותר את אחיה ותומכים בו ואין מי שיגן עליה בבית. תיארה רגשות של כעס וסלידה מאחיה, אבל יחד עם זאת לא רצתה שיענש, שיקרה לו משהו רע, או שיזרק מהבית באשמתה. תחושות של ליוות הטענה של לכלכה והרסה את המשפחה. אז בעצם לגבי אותן 46 משפחות, איך זה נחשף? איך דבר כזה? איך זה עולה בצף? בעצם מרבית המקרים, 30% מהמקרים, אני תכף אתאר את כל אופני החשיפה, 30% מהמקרים נחשפו בשעת מעשה, בזמן אמת. זאת אומרת, האב הולך לשירותים בלילה, שומע קולות, פותח את הדלת, רואה מה שרואה. שכנה שצפתה מגג הבניין, משפחה שהתארכה אצל סבא סבתא, נכנסת אחות, רואה את שני האחים במיטה ביחד. אלה מרבית המקרים שנחשפו. 19% מהמקרים נחשפו זמן רב לאחר הפגיעה, אם באמצעות טיפול או באמצעות איזשהו טריגר שקרה, שהזכיר וכו'. בסמוך לפגיעה רק 17% מהילדים הגיעו, אמרו, קרה לי, סיפרו לאחד ההורים או לאחת האחיות הגדולות על מה שקרה. אחוז יחסית נמוך מאוד על ידי הפוגע, 4 מקרים מתוך 46 הגיעו למטפל וסיפרו למטפל, חשו הצפה של רגשות אשם וכו', וסיפרו למטפל על הפגיעה. יש סדנאות בבית ספר, אני וגופי, שגם מתוך אותן משפחות, קרוב ל-15%, ילדות שבאו וסיפרו אחר כך למדריכה שמה שהיא סיפרה בעצם זה מה שקרה להם, אבל הם לא חשבו שזאת פגיעה. יש גם התנהגות לא תואמת גיל, ילדים שנפגעו והתחילו לבטא התנהגויות כאלה ואחרות, ורק על ידי תשאול התברר שבעצם הפגיעה הייתה על ידי אחד האחים בבית. כל הנושא הזה של חשיפה הוא נורא מורכב, כי תארו לכם הורה, ולא מעט אלה רוב המקרים שמגיעים אלינו לפתחנו במרכז ההגנה, הורה שחושף בזמן אמת את הפגיעה בילדים, למחרת בבוקר רץ לגורם טיפולי שהוא מכיר ואומר, יש לי בעיה, הילד פגע בילדה, אני צריך טיפול. אז מה אומרים לו? חכה רגע, יש חובת דיווח, צריך להעביר דיווח, משטרה, עו"ס לחוק נוער. הוא בטראומה, הוא בחרדה, הוא בקושי, ניכר בכלל להקל את מה שקורה לו, ועכשיו אומרים לו, זה מופקע ממך ועובר לרשויות כדי לטפל בזה. ובנקודה המשברית, הקשה הזאת, בעצם אנחנו שומעים את המשפחות לרוב קודם כל בטלפון, ואחר כך אנחנו נפגשים איתם וצריכים לקבל החלטה איך להתנהל מול המקרים המורכבים האלה, שמגיעים הורים שיש להם ילד פוגע וילד, או ילדים נפגעים בבית, והם צריכים כרגע להרים את הדברים האלה ולהתמודד איתם. אז יש כמובן רפרטואר שלם של תגובות הורים, של
כמו בכל טראומה, הלם והכחשה קודם כל, לא, זה לא יכול להיות, הילדה מדמיינת, הילדה היא מאוד דמיונית, היא שקועה בפנטזיות, לא יכול להיות שמה שהיא סיפרה זה נכון. אחר כך שלב הכעס והעצבנות, אני אזרוק אותו מהבית, אני לא רוצה אותו במים, קחו אותו אתם לשכת הרווחה, קחו את הילד הפוגע, אנחנו נתמודד עם מה שיש לנו. ואחר כך ההכרה במה שקרה להם בבית, זה אשמה ובושה והאשמה עצמית, איך זה קרה לנו? איך אמר אחד ההורים, אבות לאשתו בשיחה אצל עוס לחוק נוער, תתעוררי, נרדמנו. ואחר כך שלב של העצב והחרדה, אנחנו מכירים את כל השלבים האלה, אבל כשמגיעה המשפחה למרכז ההגנה וצריך להכיל אותה, זה לא פשוט. ומהסוגיות האחרונות שאנחנו רוצות, אשר, כמה זמן יש לנו? אוקיי. היא הסוגיה של השלכות הפגיעה, ואני מקריאה ציטוט. אני זוכרת בברית של האחיין השני שלי, אני לא אשכח. הייתי עם מכנסיים לבנות ואולי חולצה לבנה, והרגשתי הכי שחורה שרק אפשר, כאילו מכוערת מבפנים ברמות שממש קשה לתאר. אכולת קנאה. לא יכולתי לסבול את עצמי ככה. אני מקנה באחי, האח הפוגע, שנולד לו ילד. נולד לו הילד השני, כי זה הטריף אותי, כי אז היה בדיוק השלב שהוצאתי את זה, וראיתי את המחירים, ראיתי את מה שאני משלמת. יכול להיות שבגלל הנטייה לבלבל בינה לבין סקרנות מינית, או בגלל ההנחה כי בסוג כזה של פגיעה פוגע הוא לא מטפל עיקרי ואכן, ולכן הפגיעה היא פחות חמורה, פגיעה מינית בין אחים נתפסת כפחות פוגענית מפגיעה מינית מדי אדם בוגר בתוך המשפחה. בפועל זה לא עובד ככה. מחקרים מראים שהשלכות של גילוי עריות בין אחים חמורות במידה שווה לאלה של גילוי עריות הורי ילד, לעתים אף חמורות ממנו. הנפגעים מראים חלקם השלכות קשות בתחום הפיזי, הנפשי, הקוגניטיבי, הרגשי, ההתנהגותי והחברתי. עם זאת, חוויות של נפגעים מאחים מושפעות מכמה גורמים, ביניהם פער הגילאים, סוג הפגיעה, עד כמה היה שימוש בכוח, משך הפגיעה ותגובה הורית לחשיפה. וחוץ מהגורמים האלה שמוזכרים, נורא נורא חשוב וקריטי להתייחס לנקודת המבט הסובייקטיבית של מי שנפגעו, איך הם רואים את הפגיעה. במחקר אחד, למשל, נמצא כי אקטים מיניים שנחשבים אצלנו מאוד מאוד חמורים, כמו חדירה וחשיפה למעבטים תאוותניים או פורנוגרפיה, הביאו לאותן השלכות אצל נפגעים. אחת המשתתפות במחקר שלי סיפרה על קשת גדולה מאוד של השלכות על החיים שלה כתוצאה מאיום של אח שלה לפגוע במינית, איום שלא התממש בפועל. מתוך 46 משפחות שהגיעו למרכז, אני לא אקח את הפאנל של, שמתייחס אחר כך להליך הפלילי, אבל מתוך 46 משפחות שהגיעו למרכז, 30 הומלצו לוועדת פטור. דהיינו, המלצה שהולכת לכיוון הטיפולי. קיבלנו לגבי מרבית המשפחות פטור זמני ופטור קבוע. ולגבי 11 משפחות ההליך היה הליך פלילי בשל חומרת המעשים, בשל הפערים, בשל עמדת הקורבן. חשוב לי להדגיש כמה דברים נוספים לפני שאנחנו מסיימים. תראו, אני באה מהתחום של העבודה הסוציאלית, אני חושבת שכל הקהל שיושב פה מבין את המורכבות של פגיעה מינית בין אחים. ושבעצם הדבר המרכזי הוא טיפול. טיפול יכול להיות גם טיפול רגשי וגם טיפול משמעתי שיכול להיות דרך הגשת תלונה ואחר כך טיפול בשירות המבחן. יש שלושה מוקדים משמעותיים בכל הנושא של הטיפול בתחום הזה. קודם כל, אבחון. לאבחון יש משמעות מאוד גדולה כשילדה מגיעה לבית הספר, כל כולה עטויה ביום קיץ לוהט בבגדים, וכל ההתנהגות שלה היא רגרסיבית בזמן האחרון, כדאי לשאול אותה איך היא מרגישה, מה קרה. לגורמי החינוך יש משקל רב באבחון ובאיתור אותם ילדים.
בתחום של סדנאות בבית הספר, יש לזה משקל רב. אם ילדה מגיעה ומדברת עם המדריכה שלה ומספרת לה שכל מה שקרה בהדרכה זה מה שקורה לה בבית, יש לזה משמעות רבה, גם אם זאת ילדה אחת מכל הכיתה שמספרת. והנושא של טיפול, כמובן כל משפחה שהגיעה למרכז הגנה הופנתה לטיפול מערכתי, זה אומר גם ההורים, גם הילדים הנפגעים וכמובן גם הילדים הפוגעים. תודה רבה. עוד הערה אחת, לכל העשייה הזאת שותפים כמובן כל הצוות המקצועי של מרכז ההגנה והרופא והפרקליטה שלנו. תודה.